יתברך, אנחנו עומדים לסיים את הפרק החמישי בספר מסילת ישרים. מפסידי הזהירות ומרחיקיה, מה הדברים שגורמים לנו להפסיד מידת הזהירות שכבר השגנו אותם, מה גורם לנו להתרחק ממידת הזהירות. דיברנו שלושה גורמים עיקריים ראשיים. הראשון היה הטיפול והטרדה העולמית, זה דיברנו בחלק א' של שיעור, של פרק ה'. בפרק ב', בחלק ב', דיברנו על הקושי, הצחוק והלצון, והיום אנחנו נמצאים במפסיד השלישי. כותב לנו כאן הרמח"ל הקדוש, המפסיד השלישי הוא החברה. חברה? פלא פלאי. לא מובן. בשלב התחלה, מה זאת אומרת? חברה זה לא טוב? חברה זה דבר מאוד בריא. בן אדם לא יכול להתקיים בלי חברה. בן אדם שהוא גדל בלי חברה, עשו ניסיון, גידלו ילד, בלי חברה, גדל אילם, לא שומע, לא מדבר, אפתי, מדוכא, כל הבעיות הנפשיות. חברה זה מאוד בריא. השאלה איזה חברה? בוא נראה כאן. המפסיד השלישי, הוא החברה. דהיינו, איזה חברה? חברת הטיפשים, טיפשים ואחותים. חברה זה טוב. אל תהיה בחברה של טיפשים. אנשים שלא מבינים מה זה רצינות, מה זה שכל, מה זה הבנה של דברים. וחוטים. אנשים שחוטים. טיפשים זה אנשים ש... לא חייב להיות טיפשים משוגעים, מה רע ממשוגעים מסכנים, לא יודעים כלום. טיפש זה גם בן אדם שהוא חי כמו טיפש. הוא העולם הזה בשבילו, לאכול, לשתות, לבלות, זהו. ככה הוא חי, ככה חי גם טיפש. אז הוא חי כמו טיפש. אז אל תהיה בחברת בן אדם שכל החיים שלו זה אוכל, שתייה ובילויים. הנאות העולם הזה ותו לו. יותר מזה כלום לא מעניין אותו. וחוטים... חוטים זה לא חייב להיות חוטים לפי ההבנה של הרחוב. לפי הרחוב, מי שגנגסטר בא עם אקדח ושודד ורוצח, זה חוטה. אבל אדם עם צווארון לבן, שהוא מגלח בסכין, שהתורה אמרה לו תשחית פאת זקניך, הוא מדבר על כל מיני אנשים, לשון הרע, אבון חמור ביותר, הוא אדם שמשקר, אדם ש... נכשל בכשרות, אז בסדר, הוא לא כל כך מקפיד על כשרות. אם הוא אוכל נבלות או טרפות או דברים שהם לא קשרים, זה רשע לפי התורה, לפי הגדרה של התורה. אדם שעובר על מקום אחד שכתוב בתורה לא תעשה, יש כאלה בתורה 365, אם עוברים על אחד כזה, באותו רגע נקרא רשע. ככה רואים בתורה. אז מי שחי בחברת כאלה אנשים, של חוטים וטיפשים, שהעולם הזה אצלם הוא עיקר, זה יכול להפסיד, לגרום לבן אדם גם את המידות טובות, את מידת הזהירות, לא להיכשל בעבירות, שהוא קנה לעצמו, כבר התאמץ, והשיג את המידה הזאת, עמל בתורה, והתבונן, ועשה התקדם בעבודות השם, אם הוא יתחבר, אם הוא מחובר, או יתחבר לאנשים כאלה, גם את מה שהוא השיג, הוא יאבד. והוא מה שהכתוב אומר, ורואה חסילים ירוע. הולך עם כסילים, עם טיפשים, עם חוטים, בסוף גם אתה תהיה כמוהם. כי הנה אנו רואים פעמים רבות, אפילו אחר שנתעמד אצל האדם, חובת העבודה והזהירות בה. אדם כבר הגיע למסקנה שצריך לעבוד את השם, וצריך להיות זהיר, במצווה קלה כבחמורה, ועושה חשבון נפש, הכל בסדר. יתרפא ממנה, או יעבור על איזה דברים ממנה, כדי שלא ילעגו עליו חבריו, או כדי להתערב עמהם. שני סוגים של חברה יש כאן. יש אחד שהוא כבר יש לו חברים שהם חוטים, חברים שהם לא טובים, חברים שאצלם העולם הזה זה העיקר. לאין חברים כאלה. אני פוגש אנשים כאלה, עובר לי אדם, שלום, מה שלומך, מה נשמע, אני לא מתעסק איתם, אין לי קשר, אני לא צריך להתעסק איתם, רוצים שבואו לבית כנסת, שבואו לבית מדרש, וישמעו דברי תורה, אין בעיה, אבל לדבר איתם, לשוחח איתם על הא ועל דא, שאני אשפיע עליהם והם ישפיעו עליי, לא תודה רבה, מבטר, אני לא רוצה להשפיע עליכם, אל תשפיעו עליי. אם אתם רוצים לשמוע אותי,
אין בעיה, תבואו לבית הכנסת, תבואו לבית מדרש, תבואו נשב לשוחח, דברים רציניים, אתה רוצה להשתפר, למה לא? אבל שאני ואתה נהיה חברים, אתה תספר לי ואני אספר לך? לא, אני לא מעוניין. זה מה שאומר לנו כאן. כדי שלא ילעגו עליו חבריו, אלה חברים שלו. הוא כבר, הוא רוצה להיות בחברה הזאת. נוח לו. ועכשיו הגיע זמן תפילת מנחה. והחברים בדיוק החליטו ללכת עכשיו לאיזו מסעדה, ולאכול שם, ולסבוע, איך אומרים? להתהולל. הוא אומר להם, לא, אני לא יכול. מה אתה לא יכול? תבוא, כל החבר'ה, יאללה, נו, יאללה, בחזנו, מה אתה עושה עניינים, נו? אתה כל הפורש מהחברה? מה אתה פורש מהחברה? אתה עושה מה שכולם עושים. לא, אני צריך ללכת למנחה. יצחקו עליו. והוא כבר יודע מראש, יצחקו וילעגו. אז הוא ויתר על תפילת מנחה. הוא מקפיד על ברכת המזון. אבל הם, מה יבוא יברך? לברך ככה בלחץ. מה אתה מתבייש? מתבייש לברך ברכת המזון, ואכלת וסבלת וברכת, בורא עולם ציווה אותך. אתה ממנו אתה לא מתבייש? ממנו ומהם אתה מתבייש? מי הם? מה, הם ברו אותך? הם זנים אותך? הם מפרנסים אותך? הם דואגים לבריאות שלך, לאשתך, לילדים? מה אתה מתבייש מהם? תברך ברכת המזון בכל, כמו שכתוב בהלכה, ברכת המזון מברכים בכל, תפילת הלחש בעמידה בשקט, ברכת המזון בכל. לא כל רם, אל תצעק, אבל תברך בכל, שתשמע, שיהיה לך כוונה. מתבייש. שלא ילעגו עליו חבריו, או כדי להתערב עמהם, או... זה לא החברים שלו, אבל הוא רוצה להתחבר לחברה הזאת השלילית. אז מה יעשה? אם יגיד להם, אני מברך ברכת המזון, אני צריך להתפלל. לא, חבר'ה, זה לא כדאי לדבר, זה לשון הרע, זה לא... זה לשון הרע, מה קרה לך? נפלת מהירח, אלא תהיה מהחבר'ה, תזרום. אה? אז הוא, בשביל להיות איתם, הוא גם מדבר כמוהם, מדבר בסטייל שלהם, בסגנון שלהם. והוא מה ששלמה המזהיר, שלמה המלך, אומר ממשלי פרק כ"ד, פסוק כ"א. ואם שונים, אל תתערב, אני שהאנשים, שההתנהגות שלהם, ההשקפה שלהם, הדרך חיים שלהם, שונה משלך, אל תתחבר אליהם, אל תתערב בהם. אתה יכול להגיד להם בוקר טוב, שלום, מה שלומך, מה נשמע, הכל, אבל תשתדל כמה שיותר מהר להתרחק מהם. אם שונים, אל תתערב. אבל מה יגיד לך בן אדם? יבוא בן אדם ויגיד, חייר, כבוד הרב, כתוב בגמרא, בכתובות, מסכת כתובות, דף י' ז', עמוד א', כתוב שם, אם יאמר לך אדם, מה יגיד לך אנשים, מה יגיד לך בן אדם ברחוב, מה שכתוב בגמרא, יש כאלה גם למדנים, יודעים לפלפל, אבל משתמשים בזה לרעה. מה יגידו לך? לעולם תהיה דעתו של אדם מעורבת עם הבריות. לא כדאי להיות אדם שועל בודד. תהיה מעורב, תחיה, תזרום עם החברה. מה התשובה ניתן להם? אף אתה אמור לו, במה דברים אמורים? מה הכוונה? תהיה מעורב עם הבריות, מבני האדם שעושים מעשי אדם. צריך להיות מעורב עם בני אדם, לא עם בהמות. אדם שלא חי את העולם הזה בלבד, ולא ממלא תפקידו כלפי בורא עולם, הוא חי כמו בהמה. בהמה אין לה יראת שמיים, היא לא צריכה רוחניות. אדם שחי גשמי, הוא כמו בהמה. הוא בהמה מהלכת על שניים. אני לא מתחבר לבהמות, אני מתחבר לבני אדם. אם אתה בן אדם רציני, ואתה מאמין שיש בורא לעולם, שהוא מחיה וזן ומפרנס, ואנחנו חייבים לשמוע לציוויו, אנחנו עבדים שלו, כי לי בני ישראל עבדים. עבדי הם ולא עבדים של יצר רע. או אתה עבד שלי, או אתה עבד של יצר רע. אם אתה בן אדם שחי רציני, חי עם תכלית, אז אני אתחבר אליך, למה לא? אבל אם אתה חי כמו בהמה, מה שייך? בן אדם יהיה חבר של פרה או של כבש? בבני אדם שעושים מעשה אדם. אך לא בבני אדם שעושים מעשה בהמה. מי שחי כמו בהמה, אכול ושתו, ומחר נמות, ואין כלום יותר מזה. חי כמו בהמה, תתחבר, לך תגור ברפת, לך תגור בדיר. לא, לא איתי, אני לא חבר שלך. ושלמה המלך עוד מזהיר עוד, במשלי, פרק י' ד' פסוק ז'. לך מנגד לאיש כסיל. בא לך בן אדם שהוא חי כמו טיפש, שהוא טיפש לא קולט שיש בורא לעולם. זה טיפש, אם אפיל טיפת המחשבה, יבין שיש כאן בעל הבית, לא נברא שום דבר. אפילו החתיכת קרטון הזה, החתיכת נייר הזה,
לא נראה מאיזה פיצוץ, והיו שם איזה ערימה של ניירות, ההסתברות, ההסתברות שיהיה פיצוץ, ומהפיצוץ הזה יקראו ניירות, ויצא נייר בגודל כזה, זה סיכוי אחד לטריליארד או טריליון, לא יודע למה. וגם אין סיכוי לזה. הסתברות של אחד לכמה וכמה כמה מספרים. הסתברות. אז איך זה שדבר כל כך נפלא, בריאה נפלאה, קוסמוס נפלא, כאלה חלל, ומה יש לנו בחלל? יש לנו שביל החלב, יש לנו כוכבים, וגלקסיות עד אינספור, כוכבים עד מספרים אסטרונומיים, מספרים ממש שאי אפשר לספור, מספרים אקספוננציאליים, וכל זה, והבן אדם אומר שזה נברא, ככה לבד, אין לזה מישהו שמכוון, השעון שלך מישהו ברא אותו, הכובע מישהו ברא אותו, החליפה מישהו תפר אותו, המשקפיים, יש מישהו שמייצר משקפיים, המצלמה מישהו ברא אותה, מישהו בנה אותה. הבריאה כל כך נפלאה, עם בעלי חיים, עם המעגל של, שאחד סוגר את השני, אחד סוגר, אחד מסתדר עם השני, כל המעגלים, הכוכבים, הירח ושמש, ויש לנו כאן את חילוף החומרים, וכל מה שאתם רוצים, בריאות האדם. וזה נברא לבד, אז אם אתה טיפש, אני לא, אני, לך מנגד, שלא אומר לך, אבל בא טיפש מולך, תחצה את הכביש, אל תפגוש אותו אפילו. לך מנגד, אפילו לשנייה, עדיף לא תפגוש אותו בכלל. זה מה, לא אני אומר, שלמה המלך אומר. ודוד המלך אמר, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ומושב לצים לא ישב. מה זה? הלך, עמד, ישב, באים חז"ל ואומרים לנו בתלמוד, וכבר בשוב זכרונם לברכה בתלמוד מסכת עבודה זרה דף י"ח עמוד ב', אם הלכת איתו, אז אני רק הולך איתו, הוא הולך לאותו כיוון, אני באותו כיוון, אז הולכים ביחד. אני לא חבר שלו, יצא שאנחנו באותו כיוון, תיפרד ממנו, מה אתה הולך איתו, ישפיע עליך. לא, אנחנו רק הולכים, אני חזק, אני יש לי דעות מוצקות, הוא לא ישפיע עליי. דוד המלך סותר אותך, אומר, אם הלכת, בסוף אתה תעמוד ותדבר איתו. ואם אתה עמדת, בסוף אתה תשב איתו על כוס קפה ותדבר איתו ותהיה חבר שלו. זה מה שכתוב בחז"ל, אם הלך, סופו לעמוד, ואם עמד, סופו לשב. ועוד דוד המלך אומר שם, אומר בתהילים, תהילים כ"ו פסוק ד', לא ישבתי אם אשב ואם נעלמים לא אבוא. שנאתי קהל מרעים וגומר. כל אלה אלה שמתי שווא, המתי שווא, מתי שווא זה אנשים שחיים, שנבראו בשביל כלום, כמו עשיו, לא עושים שום תועלת לעולם, רק עושים רע, טיפשים, חיים רק כמו בהמות. אומר דוד המלך, אני לא ישבתי איתם, לא ישבתי עם מתי שווא, עם נעלמים, אנשים שנעלם, לא יודעים מה, כמו נעלם, לא יודעים מה הם עושים בעולם בכלל, בוהים ותוהים באוויר. לא ישבתי, שנאתי קהל מרעים, אנשים שרק עושים מרעות, שמחות והוללות ושותים רק במסעדות ורק מחפשים כל יום להיות במסעדה, בפאב אחר, מחפשים חיי הוללות. לא ישבתי איתם, אני שונא קהל מרעים, אומר דוד המלך. אין לו לאדם אלא לטהר ולנקות עצמו ולמנוע רגליו מדרכי המון. השקועים באבלי הזמן, תתרחק מאנשים שמה שכל הזמן הם חיים עבודה, אוכל, שתייה, בילויים, מסעדות, טיולים, חוץ לארץ, רק זה, הם עסוקים בזה כל היום. תתרחק מהאנשים האלה שלא ישפיעו עליך, ואל תגיד אני חזק, כי אין בן אדם חזק נגד יצרה. יצרה עשוי מאש, ואנחנו בשר ודם, אש צורף בשר. וישיב רגליו, אתה רוצה להינצל? קח את הרגליים שלך, לאיפה? וישיב רגליו אל חצרות השם ואל משכנותיו. לך לבתי כנסיות, לך לבתי מדרשאות, תהיה חכם, תהיה בן אדם בעל תכלית, עם מטרה, תהיה מאושר. ושדוד עצמו מסיים ואומר, מה אומר דוד המלך? ארחז בניקיון כפיי ואסובבה את מזבחך השם. אני ארחז בניקיון כפיים, כפיים שלי צריכים להיות נקיים מגזל. כן, אני הידיים שלי, רחצתי את הידיים שלי, אני לא חייב לאף אחד פרוטה, לא השתמשתי בחיים במגבת של מישהו בלי רשות, לא השתמשתי במשהו של מישהו אחר, לא רימיתי אף פעם בן אדם.
ואם אני ארחצי, אז אני בסובה את מזבחך, אני בא למזבח שלך, אני בא לבית היום, אין מזבח. יש בתי כנסיות, בתי מדרשאות, שיש שם שיעורי תורה, שיעורי הלכה, שאומר כך, הקדוש ברוך הוא אומר, היום שנחרב בית המקדש, אין לו לקדוש ברוך הוא, אלא 400 של הלכה, איפה לומדים תורה, משתדלים ללמוד את הגמרא, להגיע להלכה, לומדים שולחן ערוך, לומדים פסקי הלכה, לומדים איך להתנהג יהודי. הקדוש ברוך הוא את 400 האלה, הכוונה, 2 מטר על 2 מטר, איפה יושב יהודי ולומד הלכה ולומד תורה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני עוזב את כל העולמות, עוזב הכל, אני זה המקום הכי יקר לי, אומר בו לעולם, ואם יראה לו שימצא בחברת מי שילג עליו, מה לעשות? הוא לא הלך, אסור ללכת לאנשים כאלה, אבל הוא לא, יצא ככה שיושבים לה, ישב, היה מוזמן לזה אירוע, ישב, שולחן היה ריק, פתאום באו ישבו, מה יעשה? תעבור מקום, הוא לא יכול לעבור, נמצא באוטובוס, מאיפה יברח? יקפוץ מהחלון? מה יעשה? אם יראה לו שימצא בחברת מי שילג עליו, לועגים לו, רואים אותו מברך, לומד תורה, מתפלל, לועגים לו, צוחקים עליו, איזה צחוקים, איזה קטעים עושים עליו, לא ישית ליבו אל הלעג, או אל תשים לב, תהיה חזק, תהיה עמית שהדרך שלך היא אמיתית, הפוך, אתה צריך ללעוג להם בלבך, תהיה חזק, לא ישית ליבו אל הלעג, או אדרבה, ילעג על מליגה ויבזים, אם יכול, בפועל. יהיה להם, אם זה לא אנשים אלימים שירביצו לו, משהו כזה, ויצאו סכינים, שם ירחם. אבל אם אפשר, יצחק להם, יחזיר להם קונטרה. יצחקו עליהם, מה אתם חיים כמו בהמות, מה יש לכם? כל מה שהוא יודע את האמת, יגיד להם את זה בפנים. ויבזה אותם. הדרך לנצל זה ההתקפה. אם אתה רק מתגונן, מתגונן, בסוף ישפיעו עליך. אז תהיה אתה תוקף, תראה להם שהדרך שלהם היא שלילית. ויחשוב בדעתו, כאילו היה לו להרוויח ממון הרבה, אם היה מניח מה שהיה צריך לזה מפני חבריו שלא יליגו. הוא הולך עכשיו לאיזה מקום, הזמינו אותו, אם הוא ילך יקבל $1,000,000. החברים שלו צוחקים עליו, נו, מה אתה הולך? עזוב, תבוא איתנו. נו, מה הוא יעשה? אם הוא בטוח שפה נותנים $1,000,000, מחלקים, הוא ישכנע גם אותם שיבוא איתו, נכון? הם לא רוצים, הם מטומטמים, שוגעים, בסדר? הוא ילך או לא ילך, הוא ילך איתם, בגלל שהוא רוצה את החברה שלהם. איזה בן אדם נורמלי ילך? ילך לה, ילך, ייקח את $1,000,000. זה מה שאומר, היה מניח, אם היה ממון הרבה, צריך להרוויח כסף, היה שומע לחברים? לא. אז תאמין בדרך שלך, שהשמירת שבת, התפילה, התפילין, הברכת המזון, כל הדברים האלה, זה עול נצח נצחים, זה דברים שכל העולם, כל הדולרים בעולם, כל העשירים בעולם, לא שווה דיבור אחד של תורה. כל שכן, שלא ירצה לאבד נשמתו מפני הלג. אתה רוצה לאבד את הנשמה, אם תלך איתם, בסוף אתה תהיה חוטא כמוהם, בשביל הצחוקים שלהם, שלועגים לך, אתה הולך איתם? חבל לך לאבד את העולם הזה ואת העולם הבא בשביל כמה בושה של כמה רגעים שהם יבזו אותך. ועל דרך זה יזירו, זכרונם לברכה, כתוב פרקי אבות, פרק ד' משנה ב', הווה אז כנמר. מה זה אז כנמר, רבותיי? זה הכוונה, זה כוח, שיש לו כוח, הוא לא מתפעל ממה שעושים לו, לא מתפעל מהסביבה, לא מתבייש. לא מתבייש מעל אלה שלועגים עליו. יש גם כאלה שלא מתביישים מעבירות, זה אז פנים, זה אז פנים לגיהנום. אבל אתה אז פנים, אתה יש לך עזות לקדושה, עזות של קדושה, שלא מתפעל ולא מתרגש ולא מתבייש. זה יהווה אז כנמר, קל כנשר, תרגיש בנשמה שלך כלילות, לעשות מצוות, בקלות. ורץ כצבי, זריזות, נראה את זה בעזרת השם בפרקים הבאים, עושה את המצוות בזריזות, אין לו אפילו, הוא לא מוגבל גופנית, כל דבר, אין דבר שיכול להגביל אותו, הוא עושה את המצווה, הוא רץ כצבי. וגיבור כארי, אפילו שיצר רע, הוא תקיף וחזק, תהיה אתה גיבור, תרגיש, יש לך את בורא עולם, יש לך סייעתא דשמיא, יש לך עזרת השם, אתה יכול לנצח את היצר, תהיה גיבור כמו אריה. כדי לארי לעשות רצון אביך שבשמיים. ודוד אומר עוד בתהילים, פרק קי"ט, פסוק מ"ו, ואדברה בדותיך נגד מלאכים ולא אבוש. דוד המלך דיבר נגד מלאכים, מה היה שם? בוא נלמד. שאף על פי שרוב מלכי זמנו, המלכים בזמן דוד המלך, מה היו מתעסקים? היה עסקם בדיבורה, בדברי גדולות והנאות. אני כבשתי כך מדינות, כך צברתי כסף, כך הרכוש שלי, כך הנתינים שלי, כך וכך יש לי נשים, והנשים שלי יפות, וכו' וכו'. מה דיבר אחש וראש במסיבה? אלה יותר יפות, אלה יותר יפות, עד שקראו לבשתי שתבוא בלי בגדים. זה מה שהיה במגילה.
ודוד שהיה גם כן מלך, מה יעשה דוד המלך? יושב עם מלכים, לכאורה תהיה לו לחרפה, זה בושה בשבילו. מה הוא יגיד, מה הוא יגיד להם? תיקון המידות, לא כדאי להיות גאוותן, לא צריך לרדוף אחרי הכבוד, צריך להיות ענב. זה יגיד למלכים, יצחקו עליו, ילעגו לו. למשל חרפה, אם ביותו בחברתם, יהיה הוא מדבר בדברי מוסר ותורה. מה ידבר דברי מוסר ותורה למלכים האלה, שמעניין אותם רק העולם הזה והנאות? איך הוא יעשה דבר כזה? תחת ספרו מן הגדולות, ומתענוגות בני אדם כמוהם. וזה מה שהוא היה צריך לעשות, לא? בן אדם רגיל, מלך אחר, מה הוא עושה? מדבר כמוהם, בסטייל שלהם, בסגנון שלהם. הנה לא חש לזה כלל, הוא לא התייחס לזה כלל בכלל, ולא היה ליבו נפתה בעבלים האלה, הלב שלו בכלל לא התפתה אפילו, לא היה לו אפילו ניסיון. אחרי שכבר השיג האמת, כל כך היה אמת חזק אצלו, הוא ברור, הוא הדברה בדותיך נגד מלאכים. הוא לא דיבר בה עם המלאכים מה שהם רצו, אלא מה שהוא החזיק את האמת שלו, זה מה שהוא דיבר, שילעגו, שיגידו מה שהם רוצים. אלא מפרש ואומר, ואדברה בדותיך נגד מלאכים, ולא אבוש, עדותיך, מה הוא דיבר במלאכים? עדותיך, הוא דיבר איתם על תורה ומצוות, איך אדם צריך להיות איש מוסר, איש דרך ארץ, זה מה שהוא דיבר. גומר, וישעיה כמו כן אמר, על כן שמתי פניי כחלמיש, חלמיש זה אבן חזקה, אני את הפנים שלי עשיתי חזק, אני לא מתרגש מאף אחד, לא מפחד מאף אחד. וידע כי לא יבוש, אני לא מתבייש, את האמת אני אומר איפה שצריך, בלי שום פחד. צריך בשביל זה להאמין באמונה חזקה שהדרך שלנו דרך אמיתית, שבעזרת השם אנחנו נשיג את האמת. ואז קודם כל דבר הכי חשוב בפרק הזה, מה שלמדנו, מידת הזהירות שלא נאבד את מה שכבר קנינו, ובעזרת השם יהיה לנו גם בקפצה לעלות הלאה למידות הבאות, שזה הזריזות, הנקיות, הפרישות, טהרה, קדושה, חסידות וכולי וכולי. השם מזכירנו, בעזרת השם.